אני מאוד מרוצה. לקיים אירוע, מבחינתי הוא העביר את המסרים של היצרנים שאנחנו ב-AVCOM מייצגים. הכל מהיר, הכל אינסטנט, ואנחנו רוצים ללכת ורגע ליהנות מאותו קטע מוזיקלי או מאותו קטע וידאו. AVCOM היא חברה שמתעסקת בבסיסה מההפקה, מהתוכן וההפקה. אנחנו AVCOM ידועה בתור אחת מספק שותף או ספק טכנולוגיות של עולם הברודקאסט, החל מיצירת התוכן במקור. כשאנחנו שולטים מבחינתנו בכל התהליך מהרגע, גם כסוני כיצרן, אבל גם כאנחנו כ-AVCOM, כבית טכנולוגי, החל מהמצלמה, עד לרגע שאתה פוגש את התוכן הזה חזרה אצלך בבית, אז יש לנו יכולת לקבל את המוצר קרוב ויותר, נאמן יותר, למקור, ולייצר לך את הרגש האמיתי של אותו יוצר תוכן. יש מין כזאת תפיסה ש-AVCOM חברה מאוד טכנולוגית, מאוד מקצועית, אבל איפה באמת הרגש פוגש אותנו? כאן בפלורנטין יש בתי פוסט פרודקשן, ויש הרבה אנשים שהם נמצאים, שהם מצלמים, שפה מצלמים סדרות בערב, ויש פה משהו שקורה. והיה חשוב לנו להביא את האנשים חזרה דווקא לכאן, עם המצלמות שלנו של הברודקאסט ששידרו כאן לייב, עם המיקרופונים של הברודקאסט שהעבירו את הסאונד, אל הבית, אל אותו חלל בבית שאתה פוגש את התוכן שאתה בזמן הפרטי שלך, ולייצר את החוויה הזאת במקום הזה, מבחינתנו זו הייתה המטרה. ויש הפרדה נורא ברורה בין הפרופשנל לקונסיומר, ואנחנו רואים שזה לא יכול להיות מופרד, זה בעצם איזשהו מעגל, איזושהי שרשרת שמזינה אחד את השני, ואנחנו ב-AVCOM נוגעים בכל תהליך השרשרת הזאת, וגם גם שותפים שלנו, שותפים עסקיים שלנו, שנמצאים בחדרי ישיבות, שעושים חדרי ישיבות בגוגל, אבל פתאום בגוגל שהם רוצים לייצר תאים אקוסטיים, כי רוצים לשבת שלושה אנשים ורוצים לדבר, הם מחפשים פתרונות אקוסטיים. כשנמצא פה יואב מאמדוקס, והוא בא לחפש עכשיו, הוא בונה קמפוס חדש, והוא אומר, תשמע, יש לי בעיות כאלה ואחרות. הוא יודע שבסופו של יום, כל התהליך הזה, כל שרשרת המזון, מרמת ההפקה עד רמת התמונה, היא בעצם אחת. אין באמת הפרדה בטכנולוגיה בין קונסיומר לאלקטרוניק. יש הפרדה שיווקית, אבל טכנולוגית, הטכנולוגיה הולכת מהמקור עד אלינו הביתה, והיא עוברת בכל הצינורות האלה. וחשוב היה לנו להביא למקום הזה את השותפים העסקיים שלנו, גם בתחום המשרדי או המוסדי או החינוכי, וגם את השותפים שנמצאים בחלק הביתי. כי מבחינת AVCOM זה איזשהו אקוסיסטם שלם. מה זה אומר המשפט הזה? שותף טכנולוגי או בית של טכנולוגיה. שכל אחד יכול לבוא אלינו להתייעץ, לקבל החל מרמת התכנון ועד רמת הביצוע, את כל התהליכים, את כל החלקים בפאזל הזה. ולהרגיש בטוח שהוא ייתן פתרון מושלם ללקוח שלו הסופי, ואנחנו מרגישים שכל השותפים שלנו באו, שהם גם מרגישים את זה. לא רק בגלל שזה שורת רווח כזו או אחרת, הם מרגישים מחוברים למשימה של המקצועיות, של לעשות את התהליך עד הסוף, מצפים לראות אותם בקרוב ב-ISC, את מי שנוסע, אנחנו נפגוש את כולם, המון המון טכנולוגיות, נשמח ללוות אותם בביטנים, וכמובן לקבל מהם את כל הפרויקטים החדשים שמגיעים, לשבת איתם על התכנון, ולתת להם את כל המענה הכי מקצועי שאנחנו יודעים לתת.